ובאור השחר, כן, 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 לעולם ביפות השמש. בקיץ 2013 נחנך בירושלים גן על שמו של טדי קולק, ראש העיר רב הפעלים של ירושלים. את הקמת הגן, שנמשך הרבה מאוד שנים, נמנה הקרן לירושלים שייסד טדי קולק עוד בשנת 1966 לגיוס כספים למימון פעילויות רבות ברחבי העיר. אנחנו הגענו לגן כבר במהלך חודשי החורף, כאשר הגן עדיין היה אתר בנייה, במטרה לעקוב אחר פעילות ההקמה של שעון שמש ייחודי שהוזמן על ידי קרן ירושלים מהאמן מתי גרינברג. הפארק הזה הוא בעצם המשך טבעי וסוף או אמצע לפארק שמתחיל בברכת ממילה, רץ אורך רחוב העמק, ובעצם זה הסיום, זה התנחת או הסיום כחלק ממערכת של שטחים פתוחים שמתחילה בגן העצמאות, עוברת דרך פארק העמק, פארק טדי, ברכת הסולטן, גדי בן הינום וכו'. בשלב מסוים ב-2006 פנתה אליי הגברת רות חשין, אז הייתה נשיאת קרן ירושלים, וביקשה ממני לסייע בידה לאתר מקום כדי להנציח את טדי ואת פועלו ואת מפעלו הענק בעיר הזאת. אמרתי לה, יש רק מקום אחד בעיר. אחד ויחיד, אין מה לבחון אלטרנטיבות, זה המקום הזה. היא באה לפה, ראתה, אומרת לי, אתה צודק, אין מה לבחון יותר. אחד הדברים שהקפדנו במהלך הפארק, בפיתוח של הפארק, מעבר לאטרקציה המרכזית שהיא המזרקה, הוא להוסיף נופך של אומנות לפארק בצורה של פסלים, בצורה של אלמנטים, אחד מהם הוא שעון השמש, למעלה יהיה פסל נוסף של ירושלים במרכז העולם על ידי אומן בריטי, פה יש לנו את האומן ישראלי, מתי, כך שהפארק עשיר באטרקציות ועשיר באלמנטים אומנותיים שמסמנים את ירושלים, את הפלורליזם של ירושלים ואת החזון בעצם של טדי לעיר גדולה, פתוחה, פלורליסטית שמשרתת את כל תושביה. אתה יודע, המשפט הזה, אם אשכחך ירושלים, הוא כל כך טבוע ב-DNA שלנו, שאני גרתי הרבה מאוד שנים בלונדון, והשימוש בנושא של ירושלים תמיד חזר אליי לתוך העבודה. אני, כמו שיהודה עמיחי פעם הגדיר אותי, אתה חי בלונדון בגעגועים לירושלים. היה לי גם פעם סטודיו בלונדון, בגרינג', שהמרידיאן ליין שחוצה את המערב ואת המזרח עבר דרך הקו של הסטודיו שלי. ותמיד דמיינתי שבתוך הסטודיו שלי הקו הדמיוני הזה עובר, והייתי שם רגל במערב והייתי שם רגל במזרח. האמן מתי גרינברג הוא בוגר בצלל שבילה תקופה ממושכת של כ-40 שנה באנגליה ויצר דברי אמנות רבים ומגוונים. הוא חזר לישראל לפני כשנתיים לבת ים, בגדל והתחנך, ובה גם הקים את הסטודיו שלו. עכשיו, ישנו עוד דבר מאוד מוזר באנגליה, שיש להם כנראה את אחד האוספים הגדולים ביותר של שעוני שמש, אבל הדבר המשעשע הוא שאין שם מספיק שמש. זאת אומרת, מתוך השנה יש לפחות חודשיים שהשמש זורחת. סקרן אותנו להבין כיצד הגיע לנושא של שעוני שמש, ושמענו ממנו סיפור מדהים. בזמנו ביקרתי בניו יורק ופגשתי ביזנסמן יפני, שבזמן ארוחת הערב שוחחנו ודיברנו קצת, אז הוא שאל אותי מה אני עושה, סיפרתי לו שאני אמן, הוא ביקש לבוא לראות, קבעתי איתו פגישה למחרת אצל דילרית שלי בניו יורק, ושהוא נכנס והוא ראה את העבודות שלי, הוא אומר, אני חיפשתי אותך כבר 30 שנה. אז אמרתי, בצעת, נו, מה קורה? אז הוא אומר, אני רוצה שתבוא
מחר בבוקר לוושינגטון, ואני רוצה להראות לך משהו, פרויקט שאני עשיתי. אמרתי, בסדר, אז לא יכלתי למחרת, אבל ביום חמישי התארגנו להגיע לוושינגטון. הוא בנה בניין בעזרתו של אדריכל מאוד מפורסם, רוברט ונטיורי, שבנה בניין מבוסס על הדגל האמריקאי, Star and Stripes. היפני הזה סיפר לי שהוא רוצה לבנות על הגג גן יפני, והחלום שלו אומר לי, אני רוצה שתתקע לי דגל יפני ענק, כמו איבו ג'ימה, אני אראה לאמריקאים בחזרה את האיבו ג'ימה. אז אמרתי לו, מיסטר פוריאמה, יש לי רעיון אחר, אולי נדבר על זה. אז הוא אומר לי, מה הרעיון שלך? אמרתי לו, תראה, הדגל היפני הוא שמש, הכדור האדום, העיגול האדום. אז אמרתי לו, אולי נעשה שעון שמש, וזה יהיה מה שנקרא friendly environment, אתה יודע, להראות. הוא אומר לי, וואו, wonderful idea, הוא אומר. נעשה שניים, אחד באוסקה ואחד פה בוושינגטון. וככה התחיל הסיפור של שעוני השמש. Mm-hmm. חזרתי ללונדון, בניתי מודל יפהפה, כמה חודשים אחרי זה חזרתי לניו יורק, הוא לא הגיע, חיכיתי שבוע וחזרתי, השארתי את המודל עם הדילר, ואז היא צלצלה לי אחרי שבוע ימים, והיא סיפרה לי, תשמע, יש לי חדשות לא טובות. אמרתי לה, אין שום אפשרות שלא אהב את המודל. היא אומרת, זה לא הבעיה, רצחו אותו בניו יורק, והפרויקט של שעון השמש נגמר. בזהירות על הברזל שלנו. לפני שלוש שנים פנו אליי דרך קרן ירושלים בבקשה לבצע את שעון השמש בירושלים. הדבר הראשון ש... הראיתי להם את שעוני השמש מברונזה, אמרו לי יפה מאוד, אבל ברונזה לא תחזיק מעמד בירושלים בגלל הוונדליזם, וזה חומר יקר, עקרונית, ואנחנו פוחדים שמהר מאוד יבואו לשם עם מסור ויחתכו את החלקים. הפנו אותי, גם האדריכל שעבדתי איתו בהתחלה, אורי שטרית, הפנה אותי ואמר, חשוב מאוד שתשתמש באבן. אז החשיבה הראשונה הייתה להשתמש באבן חברונית ירושלמית, האבן המקומית. כשאני באתי למורדוך עם הסקיצות של לעשות את שעון השמש, אמרתי לו, מורדוך, איך עושים דבר כזה? הוא אומר לי, אל תדאג, אנחנו נייצר לך את זה. אנחנו כבר הרבה שנים מתעסקים עם לספק חומרים או בלוקים או חומרים מוגמרים לפסלים. אנחנו נהנים מזה כי זה נותן לנו עוד תבלינים לעבודה שלנו. ושראיתי את הפסל הזה, אהבתי מאוד את הרעיון, ורק שינינו לו את זה מאבן ישראלית לגרנית, כי הגדלים... מבחינה של חוזק. מבחינה של חוזק וגדלים, זה היה רצוי שזה יהיה גרנית, אבל שלחנו אותו לסין גם לראות את החומרים ואת הייצור. עכשיו, מה שהפתיע אותי בסין, עצם היכולת שלהם לייצר דברים מאוד מורכבים. הציוד שאני ראיתי בסין הדהים אותי, המקדחות הענקיות, החיתוכים המורכבים. העיבוד הראשוני בוצע בסין. כאן במפעל אנחנו עושים את הפינישינג של כל הדבר הזה. זה יהיה פה, מסביב. עוד לא שמנו, לא שמנו. זה מוכן, זה. מוכן, כן, כן. זה גרנית? גרנית, כן. מה שנקרא מונגוליה שחור, אתה יודע. מונגוליה שחור. שני דברים רציתי להראות בשעון השמש בירושלים, שהיה כאילו החידוש הקטן שעשינו. קודם כל, הזווית של האבן היא שונה מהזווית בניו יורק של מוזיאון המדע. ודבר שני, החידוש כביכול בשעון השמש הזה, זה שהמחוג הוא מקביל למשטח. בשעוני שמש רגילים, מה שקורה זה שהלוח השעות ניצב במקביל לקרקע. ויש את המצביע שמכונה נומון, שניצב בזווית קו הרוחב של מקום שעון השמש. במקרה שלנו, וזה היה הרעיון של מתי, הוא רצה שהלוח עצמו הוא זה שיוצב
בזווית קו הרוחב, ושהנומון, המצביע שמטיל את הצל שלו על לוח השעות, שהנומון יהיה במקביל לפלטה. שזה חידוש קטן, זה לא גדול, אבל זה כבר עורר המון סקרנות, כי זה פעם ראשונה שישנו מצב כזה שהצל שמראה את הזמן נע במקביל על פני המשטח. עכשיו, מה שעוד ניסיתי לעשות פה בשעון השמש הזה, הוא מונח פה על שלוש נקודות. אבן השעות מונחת על שלוש נקודות. אחד, שתיים, שלוש. אלה התמיכות שלה. עכשיו, כל המשקל הזה של 2 טון, 400 קילוגרם, נשען על שלוש נקודות. היא תראה צפה מעל משטח שעון השמש. וזה מה שמעניין. רציתי מאוד להראות פסל כבד מאוד, שנראה קל מאוד וצף באוויר. וזה היה חשוב לי מאוד, והיה לי ויכוחים עם המהנדס, עם היוצק, עם האחראים בשטח, עם האדריכל. כל אחד רצה שאני אשכיב את האבן והכל יהיה פשוט. אין פשוט. כשבונים פסל, צריך למשוך אותו להכי קיצוני שאפשר למשוך אותו. וזה היה התפקיד שלי כמו פסל. אנחנו מקבלים מהפסל מודל, שיכול להיות מכל חומר שהוא, מה שנוח לו לעבוד. יכול להיות באבן, בגבס. אנחנו על המודל הזה, אנחנו עושים תבנית, מולד. המטרה היא לקבל חזרה את המודל, את אותו מודל שהפסל הביא בחומר, להפוך אותו לשעבה חלולה. ואנחנו מגיעים למצב שאם יש לנו תבנית של ראש לשם ההמחשה, והמודל כבר יצא מתוך התבנית, יש לנו חלל שהוא הראש, אוויר. אנחנו ממלאים אותו בשעבה ומרוקנים. כשהשעבה מתקררת ומוצאים מתוך התבנית, מוצאים ראש, זהה לחלוטין לראש שהיה קודם, רק עכשיו הוא משעבה וחלול. על השעבה הזאת אפשר לתקן, שהוא מאשר את זה. זה עובר לשלב הבא. השלב הבא זה ליצור תבנית קרמית על השעבה. השלב האחרון זה, כמו שאמרנו, לשפוך את הברונזה לתוך התבנית. כשהברונזה מתקררת והיא מתקררת מאוד מהר, שוברים את התבנית, את השל, ואז מתחילים לעבוד עליו, לשפשף אותו, לשייף אותו, ואז השלב האחרון זה הפטינה. פטינה זה בעצם אוקסידציה של הברונזה, זה מה שהטבע עושה, אנחנו פשוט מזרזים תהליך לכל מיני גוונים, בין צהוב עד צהוב, זה בעצם צבע של הברונזה, חום, יותר כעד שחור, כל מיני גוונים של ירוק. בעוד איזה שבוע ימים תבוא לפה קרן ירושלים, האדריכל הקרן, מנכ"ל הקרן, לבדוק שהכל בסדר, שהכל מתאים, ואז נעביר את זה לשטח. ואז מתחילה הבעיה האמיתית, ההרכבה המדויקת בשטח. ואני רוצה להציג לך את הצוות. זה עדי, שעבד איתי גם בסין, שהוא נחשב לאחד המומחים הכי גדולים בארץ לאבן. מה המיוחד בפרויקט הזה, מבחינתך לפחות? שיתוף הפעולה. וכולם באתר המיוחד הזה, כולם ערבים ויהודים יחד. חברו יחד, אם זה מתכננים, אם זה פועלים, ואם זה עובדים, כל בעלי המלאכה שעבדו כאן ונתנו כתף, הרגישו שמעבר לעבודה שהם נותנים, העוצמה, היראה של המקום, העוצמה של החומות, תרמה, וכולם, כולם ללא יוצא מן הכלל, עשו כמיטב יכולתם לעשות את העבודה בצורה הטובה ביותר. זה בא פה. כן. אבל לא עם הידיים, חבר'ה, יש מנור. אל תרגו את עצמכם.
מתי יש לו אובססיה עם זמן, וכפועל יוצא של האובססיה הזאת אני חושב שהוא מגלה סימפתיה עמוקה וזה שעונים, בעיקר שעוני שמש, סאנדייל באנגלית. מבחינתנו השעה מוצבעת על ידי הרווח שנמצא בתוך המצביע. כלומר, האמצע של הזמן זה הקו הזה שנמצא בתוך המצביע עצמו. כרגע המצביע למשל מוצב על הקו הזה, הקו שנמצא כאן, וזאת צריך להבין. הקווים הם חצאי שעות, הנקודות הם שעות שלמות. הרווחים מאחר והזווית שהצל מוטל משתנה לפי הגובה של השמש על כיפת השמיים, ככל שהשמש יותר גבוהה, התנועה היחסית שלה היא נראית יותר איטית, וזה מחייב שהפסים יהיו צרים יותר. ככל שהתנועה שלה נוטה, או כשהיא זורחת, או כשהיא נוטה להריב, כך אז המרווחים גדלים, משום שהתנועה שלה הנראית היא הרבה יותר מהירה, ולכן הפסים האלה, המרחק בין הפסים יותר גדול. אלמנט נוסף שיש בשעון השמש הזה, והוא שוב הופך אותו לשעון שמש ייחודי בצורה בלתי רגילה לעומת שעוני שמש סטנדרטיים, זה למעשה המגרעת הזאת שנמצאת במקום הזה. המגרעת הזאת תפקידה לרכז את קרני השמש שנופלות על הרצפה מאחורה, ושם יש אלמנט ייחודי מאוד שנקרא אנלמה. האור או הכתם האור שהשמש בעצם מעבירה דרך פלטת השעות נופל במקומות שונים לאורך הפס הזה. בשיא הקיץ, כשהשמש נמצאת בנקודה הגבוהה ביותר על כיפת השמיים, זה יוצא בסביבות ה-21 ביוני, בזמן הזה, הכתם האור ייפול על גולת הברונזה שנמצאת ליד הספרה אחת. בהמשך השנה, פעמיים, יש מה שאנחנו קוראים לו היום הקצר, יום השוויון, שבו אורך היום ואורך הלילה זהים. אנחנו נמצאים בחודש אוגוסט, בפארק שסוף סוף הוא עובד, המזרקה עובדת, הילדים צורכים, והגענו לשלב ששעון השמש מוכן. לבוא היום ולראות שהשעון עומד והוא קיים והוא מראה גם זמן, והוא גם מראה זמן נכון, מה שאנחנו קוראים סולר טיים. אז זה רגע עבורי, רגע מאוד מאוד מרגש לעמוד פה בירושלים ולראות את זה עומד.